טוב, שבוע טוב, שבוע טוב. הדרשה הראשונה, אני מצפה לשתיים, להצליח ללמוד שתיים. הדרשה הראשונה היא עדיין מפרשת וירא, אבל הנושא שלה הוא יצחק. והיא קשורה בחלק שלה לרושם שנשאר מהעקדה. פרשת שבוע היא פרשיית מעבר בין אברהם אבינו ליצחק אבינו. הרי בסוף הפרשה אברהם אבינו נפטר, במרכז הפרשה זה השידוך, כן? השידוך הגדול, וזה פרשיית מעבר, כן? בין אברהם ליצחק. אז אנחנו מתמקדים ביצחק אבינו כבר, שבועיים הקדשנו לאברהם אבינו, ולוקחים דרשה ראשונה מוירא שיש בה, אני חושב, יסודות חשובים בעבודה, באמונה. בעניין שמו של יצחק על שם הצחוק, זה הנושא. כן, ותאמר שרה, צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי. ככה למדנו, קראנו בפרשה. יקרא אברהם את שם בנו הנולד לו, אשר ילדה לו שרה, יצחק. למה זה צחקה שרה לאמור? ויפול אברהם על פניו, ויצחק, נכון? זאת אומרת, ברור שהמונח צחוק הוא מונח מרכזי, עוד לפני שיצחק נולד, ואחר כך בלידתו. כן? והתורה מקדישה לזה תשומת לב, והשם של האדם הוא בוודאי משמעותי, אנחנו רואים ששמו של אברהם משתנה לאברהם, אברהם אבינו, כן? ההיא הנוספת זה חשוב, ברית מילה, זה מה שמכונן את הברית, הזהות החדשה. אותו דבר אנחנו רואים אצל שרה, היא שהופכת לשרה. אותו דבר נראה בהמשך אצל יעקב אבינו שהופך להיות ישראל. נכון, זאת אומרת, קריאת השם היא דבר מאוד מאוד משמעותי בריאה של התורה, באופן שבו התורה מספרת את הסיפור, והיא קשורה בנתינת זהות, בעיצוב מחדש של הזהות, במעבר משלב לשלב, כולי. לכן גם השם של יצחק, שברור שהוא נובע ממרכיבים או תהליכים משמעותיים בסיפור, בסיפור של אברהם אבינו, של שרה אמנו, של הבשורה, של הולדתו וכולי, הוא אומר משהו חשוב עליו, על יצחק. אז זו נקודת המוצא. יצחק על שם הצחוק. יצחק נקרא שם, על שם הצחוק. שמעתי עם פי מורי זקני ז"ל. אנחנו זוכרים, זה חידושי ערים. הראשון לבית גור. שכמו שנאמר על הרשע, מצחק בעבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים. והיינו שעוונות חמורים כשחוק בעיניו, כמו שכתוב, שחוק לכסיל. כן? זימה, כן? שחוק לכסיל וכזימה. כן, להיפוך בהצדיק יצחק אבינו עליו השלום. היו כל תחבולי היצר הרע כשחוק, מה של האדם אחר הר גבוה. כי היה איש קדוש מרחם עד כאן דבריו של החידושי ערים. אז נעצור רגע לציטוט, הסבר ראשוני. חידושי ערים שם לב שהשורש צחוק מופיע גם אצל ישמעאל. ותרא שרה, גם זה פרשת שבוע, תרא שרה את בן הגר המצרית, אשר ילדה לאברהם, מצחק. מאיפה זה בא? כאילו פתאום אותו שורש, אותו, כן, מופיע גם כאן. מה המשמעות של זה? אז ברש"י, במדרש, כן, מה זה מצחק? בעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. מאיפה אנחנו יודעים שהצחוק קשור לעבודה זרה, לגילוי עריות ולשפיכות דמים? אז באמת, המונח צחוק נמצא כמה פעמים, שפיכות דמים. נו, איפה צחוק מופיע בקשר לשפיכות דמים? נראה אתכם. שחקו הנערים לפנינו, נכון? נכון? עבדי דוד ועבדי ישבושת ישאול, נכון? בשמואל. שחקו הנערים לפנינו כמו משחק חרבות, נכון? שפיכות דמים. עבודה זרה. וישב העם לאכול ושתו בחטא העגל. ויקומו לצחק. נכון? שם הקשר הוא עבודה זרה. וגילוי עריות תכף נדבר. אולי זאת המשמעות הראשונית הפשוטה ביותר, אבל לכן הוא אומר גם עבודה זרה, גם גילוי עריות וגם שפיכות דמים. אבל לגילוי עריות נדבר תכף. הוא אומר חידושי ערים, מה פירוש מצחק בהקשר הזה? אז הוא קורא ככה.
תכף נראה איך זה עובד במשך הדרשה, שהיו כל העוונות החמורים, שלוש העבירות שירג ואל יעבור, עבירות הכי חמורות, כצחוק בעיניו. הוא עשה מזה צחוק. כן? זה מצחק, כן? התייחס בצחוק לדברים הכי חמורים, הכי רציניים שיש. התייחס אליהם בצחוק. זה ישמעאל. הלאה. כן, אז זימה בשביל הכסיל, כן, הטיפש, כן, היא שחוק, עושים איזה צחוק, לא תראה זה ברצינות. עכשיו הוא ממשיך, לכן להיפוך, קדושי ערים, בצדיק יצחק אבינו, היו כל תחבולי היצר הרע כצחוק, מה של אדם אחר הר גבוה, זה הגמרא בסוכן נ"א. כי היה איש קדוש מרחם. כלומר, בשביל ישמעאל, בשביל הרשע, אז הדברים הכי חמורים היו כצחוק בעיניו. ואצל יצחק, תחבולות היצר הרע היו כצחוק בעיניו. כלומר, יש יסוד שווה. זה וזה מסתכלים על המציאות, צוחקים על המציאות, כן? צוחקים מהמציאות, כן? צוחקים מזה. אבל דומה ושונה, או אותו דבר והפוך, תכף נבין. בסדר? אז זה החידושי הרים. הוא רוצה להגיד, שוב, מה הקריאה שלו בפסוקים, שעל ישמעאל כתוב מצחק, ויצחק נקרא על שם הצחוק. אז זה צריך להיות קשור באיזשהו מקום, זה לא יכול להיות... אחרת התורה לא הייתה משתמשת באותו פועל, היא רוצה להגיד לנו משהו. זה צוחק וזה צוחק. אז הוא אומר, זה צוחק מהמציאות, וזה צוחק מהמציאות. זה צוחק מהעבירות, וזה צוחק מיצר הרע. זה רק שיתוף מילים, זה רק משחק מילים, או שנאמר כאן משהו יותר עמוק. בואו נראה מה שפת אמת אומר. ייתכן לומר, עכשיו זה דבריו שלו עצמו, של השפת אמת. אם שיצחק, הייתה לו מידת העירה והפחד, יוכל להיות שלא היה ניכר על פניו, רק שמחה וחדווה. כי באמת אין מי שישמח בעולם, רק מי שהוא ירא השם לאמיתו, ואין לו שום פחד אחר. מה גם אם הוא בן חורין מיצר הרע כיצחק, שהיה מוכן לעולה לפני השם, רק שגזר השם אל תשלח ידך, אבל היה מוכן לזה. הוא שמחה לצדיק יותר משמחת הרשע באבלי העולם. אז נעמוד רגע שוב בפשט, במובן ראשוני, מה הוא אומר? אחר כך נסביר יותר. אז הוא אומר כך, קודם כל, מה הבעיה שהוא מנסה לפתור? יצחק על פי סוד, התחיל מאברהם, יצחק על פי הסוד, אברהם על פי הסוד, מידת אהבה, חסד. יצחק על פי הסוד, יראה, גבורה, פחד, זהירה. גם על פי הפשט, כשיעקב אבינו מדבר עם לבן, הוא מזכיר את אלוקי אבותיו, אז הוא אומר, לולי אלוהי אברהם, ופחד יצחק היה לי, כי אתה ריקם שילחתני. אז הוא קורא... לאלוקי אברהם, אלוהי אברהם, כמו שאמרתי, וכשהוא מדבר על יצחק, הוא קורא לו פחד יצחק. למה? כי הוא מתאר איך יצחק אביו תפס את הקדוש ברוך הוא מראותו. יחסים היו יחסים של פחד, של יראה. יצחק הוא אבי היראה בעולם. אברהם מביא לעולם את האהבה, אברהם הוא אבי. למדנו שבוע שעבר, נכון, שהתיקון של אברהם בעקדה, היה שלמרות שהוא כל כולו אוהב השם, הוא צריך לעבור גם דרך מסדרון היראה, נכון, כדי לצרף את האהבה שלו. זה דיברנו שבוע שעבר, אבל ברור שהעבודה של אברהם אבינו יקרה אהבה. העבודה של יצחק אבינו יקרה גבורה, יראה. תכף נדבר על הקשר בין המילים האלה. גבורה, יראה, פחד, בכל אופן מידת היראה, הוא יראה שמיים. כן, היראת שמיים גם משמעות של המידה לפני השם, אבל גם הפחד מהחטא, הפחד לחטוא. ולכן הזהירות הגדולה ממנו. כן, זו מידת, זו מידת הפחד של יצחק. הקשר הפשוט... בין יראת חטא לבין גבורה, הוא על דרך מה שאמרו חכמים, גבורה, יראה, פחד מחטא, איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו. נכון, זה המעבר, כן? איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו. נכון, זאת אומרת שהגבורה היא יכולת הצמצום, הכיבוש, האיפוק. וזה הכוח שמאפשר ליראה החטא להימנע מהחטא, כן? לא ליפול. תכף נראה יותר בעומק, אבל זה קודם כל. עכשיו, שפת אמת שואלת לנו שאלה כזאת, נשאל אותה ביחד. תחשבו על אדם שקוראים לו יצחק, כי הוא כולו צחוק, נכון? אדם יצחק, הוא מלא שמחה, מלא שחוק. כן, אז תחשבו על אדם כזה, כן? שהשם שלו מתאר אותו. האם הטיפוס של ירא שמיים, של הפוחד מחטא, של הגיבור הכובש את יצרו, הוא טיפוס של אדם שמתהלך בעולם מלא צחוק? נכון? שניהם יכולים להיות טיפוסים טובים, אבל הם שונים, הם כמעט נראה לנו הפוכים, נכון? זה נראה לנו לא קשור. כן, תחשבו על ה... על הירי חטא, על, ה...
על הקפדן, על החושש מהחטאים, כן, לפעמים אתם קוראים לו צולר, כן? זאת אומרת, זה לא... כן, הטיפוס מלא הצחוק, המתהלך כשתמיד שמחה וחדווה על פניו, כן? שצוחק מהעולם, שצוחק עם העולם, זה לא אותו דבר. כן, זאת אומרת, זה מידה אחת, זה מידה שנייה, זה לא עובד ביחד. אז הוא שואל, איך יכול להיות שיצחק, שהשם שלו זה צחוק, כן? הוא מוסר לעולם את בשורת הצחוק, הוא נקרא על שם הצחוק, איך זה יכול להיות שהוא הגבורה והפחד ויראת שמיים וכו'. איך זה מסתדר ביחד? כן, זה הבעיה השנייה שמטרידה אותו. כן, זאת אומרת, גם הקשר בין הצחוק של ישמעאל לצחוק של יצחק, וזה פתחנו, המצחק של ישמעאל יצחק שנקרא על שם הצחוק, ויצחק שהוא בבת אחת גם מידת העירה והגבורה, ומה שהוא מייצג, וגם צחוק. אז מה הפתרון? נניח אותו באופן ראשוני. אז הוא אומר, אם כי הייתה לו מידת העירה והפחד, הוא היה שמח, מלא שמחה, שמחה וחדווה. כי באמת אין מי שישמח בעולם, רק מי שהוא ירא השם לעמיתו. ההסבר שלו בקיצור, צריך להעמיק בו, אומר, כי יראת שמיים מנטרלת כל פחד אחר. מי שירא שמיים באמת, באמת, כלומר לגמרי, מעומק הלב, לא באופן חיצוני, שזה מה שמוליך אותו, אז הוא באמת ירא שמיים, זה יראה, אבל הוא לא מפחד יותר משום דבר. ומה שגורם לאנשים להיות לא שמחים, לא צוחקים ולא מצחיקים, זה שהם מפחדים מהעולם. כן, הפחד הוא באמת הפך מצחוק. אבל יראת שמיים מנטרלת את כל הפחדים האחרים. היא מנקה את האדם מהפחדים המיותרים, והיא דווקא מאפשרת לו לצחוק, להיות שמח בעולם. זאת הטענה שלו. ואיך נהיה יצחק כזה שלא מפחד מהעולם, ירא שמיים לגמרי, נקי, יראת שמיים סטרילית, כאילו שאין בה שום סייג ושיעור מפחדים אחרים שיש בעולם, כי אני פותח סוגריים רגע, באמת הרבה פעמים יראת שמיים מורבבת בהרבה מאוד פחדים אחרים. כן, אדם פוחד. פוחד מהעולם, פוחד מהמוות, פוחד מהחברה, פוחד ממה יגידו, פוחד להיכשל, פוחד להצליח, פוחד המון פחדים, כן? והיראת שמיים שלו היא סוג של טרנספורמציה, עיבוד לפחדים האלה. הוא מכניס אותם בתוך היראת שמיים שלו, גם מזה הוא פוחד, גם מזה הוא פוחד. כן, עכשיו אולי היראת שמיים תרפא אותו מזה, שמיעזור לו, הוא מלביש, כן, צובע את הפחדים שלו ביראת שמיים, בגלל שיותר קשה לחיות עם זה שאני פחדן מהעולם, מהמציאות, מהחברה, יותר קל לחיות עם זה שאני פוחד מהשם, אבל בעצם זה לא כל כך שונה. כן, הרבה פעמים זה המצב. ואומר השפת אמת, יצחק היה מייצג עבורנו את הירא שמיים האמיתי, הנקי, הטהור. ויראת שמיים טהורה היא לא הפחדים של העולם, היא באמת להיות רק עם פחד אחד, הפחד מהשם. רק עם יראה אחת, היראה של השם, ולא שום דבר חוץ מזה. ואז, כמו שאמרתי, היא מנטרלת את הפחדים האחרים. ואיפה זכה יצחק אבינו ליראה כזאת? מה ייצב את היראה הזאת? כמובן, אנחנו צריכים ללמוד מזה לעצמנו, אבל כרגע נספר את הסיפור עליו, כי נתחיל מיצחק. איפה זכה יצחק ליראה הזאת? הוא אומר, הוא כבר היה מונח על המזבח, קשור, זוכרים, ויעקב את יצחק בנו, וישלח את ידו ויקח את המאכלת, וישלח אברהם את ידו ויקח את המאכלת לשחוט את בנו. נכון? הרי כבר זה הכל היה. מה היה המצב של יצחק באותו רגע? הוא כבר ויתר על החיים. הוא אמר, בסדר, השם רוצה, החיים לא חשובים אם השם רוצה, אם זה מה שהשם רוצה מאיתנו, אם זאת השליחות שלי, כבר ויתר על החיים. ויתור פנימי, ויתור עמוק על החיים. בשביל מצוות השם שאבא קיבל. ואם זאת הייתה התודעה שלו, אז גם אם רגע אחר כך השם אומר, אל תשלח אתך אל הנער ואל טס לו מאומה, את הוויתור על החיים הוא כבר השיג. ולכן כשהוא חוזר לחיים הוא כבר לא לחוץ מהם. הוא לא מפחד יותר. כן? הוא כבר השתחרר מהפחד המשתק, כן, של החיים. מה יקרה לי כאילו בחיים, מה וכו'. אני משוחרר מזה. ולכן הוא יכול לחיות אותם בצחוק. ככה שפת אמת מציע לנו לקרוא את הסיפור שלו, תכף נעמיק בזה גם עבורנו, אבל הדר זה הסיפור של יצחק. ואז יצחק הוא ירא שמיים באמת, יצחק אבינו ירא שמיים באמת, ודווקא זה משחרר אותו, מאפשר לו לצחוק מהעולם. עוד מעט נמשיך. עכשיו, והוא שמחה לצדיק יותר בשמחת הרשע באבלי העולם, והחלק האחרון של הדרשה, וייתכן לומר שישמעאל רצה להידמות אליו בבחינת השמחה. אבל שרה הנביאה ידעה להפריש, כלומר להבחין, להבדיל, שלשמחה זו מה עושה. כלומר, ראה מה בין שמחה אחת לשמחה אחרת. היא הבינה
זה לא אותו דבר. לכן אמרה לו ירש בן העמה הזאת עם בני עם יצחק, שידעו שהיורש שלהם מוכן להיות מלא שמחה, שעל שם זה קרא שמו יצחק. אז שפת אמת ממציא סיפור מאוד יפה, אבל מבוסס על הפשט, כן? יש לו, הוא מתחיל מהפשט. עכשיו הוא ממשיך עם, על כנפי דמיונו, וגם כמובן כדי להגיד משהו. ותרא שרה את בן הגר המצרית, אשר ילדה לאברהם מצחק. הוא אומר, מה סיפור הרקע? אז אפשר להגיד, זה היה טיפוס כזה של מצחק, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. כן, עיקר הפשט אמרנו, דווקא בגילוי עריות, אבל, כן, המצחק, ותכף נתייחס לזה, אבל כרגע נרחיב. אז אני אגיד, זה הטיפוס, היה בעל טייבר, רשע כזה, כן, זה היה מי שהיה ישמעאל, זה תיאור של רשע, אבל הוא אומר, לא, יכול להיות שיש פה משהו יותר עמוק. הרי הסיפור מספר על, שבמעיד המרכז, את סיפור הירושה, מי ירש את אברהם אבינו, נכון? אברהם אבינו התלבט בזה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, כשהוא אומר לו ששרה תלד, מה הוא אומר לו? לו ישמעאל יחיה לפניך, נכון? מי ירש, כן? וגם שרה אומרת, לא יירש בן העמה הזאת עם בני עם יצחק. למה אומרת לא יירש? מי דיבר על ירושה? גרש העמה הזאת כי לא יירש. מה הנושא בכאילו? זה לא הנושא. איפה יש נושא כזה ירושה בפרשה? למה? תפריד, תשלח אותו לפנימיה, כי הוא מחטיא את יצחק. כן? גורר אותו לדרך רעה. בסדר? אפשר להבין. למה זה לא יירש? זאת אומרת, שפת אמת, הנושא זה ירושה. אז אם הנושא זה ירושה, אולי זה מה שישמעאל ניסה לעשות. כלומר, מה הוא ראה? מה הוא זיהה? הוא זיהה שיצחק נבחר דרך הצחוק. אברהם צחק, שרה צחקה, כשנשמע את הבשורה, שרה צחקה כשיצחק נולד, צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי, והשם שלו נקרא יצחק. אז מה הופך אותו ליורש? הצחוק. אז הוא אמר, אם זה מה שמאפשר לו לירש, המידה הזאת, הבחינה הזאת, אז גם אני. וכמו שיצחק צחק מהעולם, ישמעאל אמר, גם אני אצחק מהעולם. עושה מהעולם צחוק. אוקיי? זאת אומרת, זה תחרות, כן? תחרות צחוק. מי יהיה יותר מצחיק? אפשר ל... כן? מי ה... כן? מי יגדל הצחוק שלו מהעולם, כן? שוב ננסה לנתח את זה עוד קצת. ולכן הוא מצחק. ותרא שרה את בן הגר המצרית, אשר ילדה לאברהם מצחק. ועוד פעם, לפי הפשט, אמנם רש"י והמדרש ידוע, אבל לפי הפשט, שהשפת אמת עומד כאן על הפשט, לא כתוב שישמעאל גרר את יצחק אבינו למועדונים, כמו שרש"י מפרש, משהו מעין זה, כן? אני אומר על דרך הדימוי. הוא גרר אותו לטקסי עבודה זרה, אני יודע, משהו כזה. כתוב שהוא בעצמו היה מצחק, נכון? לא כתוב מה ואם וכו'. ותיאוריית ההשפעה השלילית לא מפורשת. כתוב שהוא מצחק, ולכן לא יירש בן העמה הזאת עם בני עם יצחק. מה הוא ניסה לעשות? הוא התחרה ביצחק. כלומר, יסוד רוחני פשוט, עמוק, יסודי מאוד וכולי, שאותה מידה עצמה, אותה הופעה עצמה, יכולה להופיע בעולם הקדושה ובעולם הטומאה. עכשיו רואים על הצחוק, צחוק יכול להופיע בעולם הקדושה, יכול להופיע בעולם הטומאה. יכול להופיע אצל הצדיק ויכול להופיע אצל הרשע. ולפעמים אנחנו מתקשים לזהות מתי זה בקדושה, מתי זה בטומאה. לא רק בחוץ, לפעמים בתוכנו אנחנו מתקשים להבדיל. באותה מידה עצמה בין מתי זה בטומאה, מתי זה בקדושה, מתי זה בא מהסתרא דקדושה, מתי זה מהסתרא אחרא. כן, ואם נדבר באופן ספציפי על השמחה ועל הצחוק, כן? לפעמים הצחוק הוא ביטוי של קדושה, הוא ביטוי של חיים, הוא ביטוי של הופעת, כאילו, כוחות החיים, הוא ביטוי של שחרור מהמועקה של העולם, הסבל או החטא, ולפעמים הצחוק הוא בתוך החטא, הוא כניעה לחטא, או הוא ביטול של הקדושה. הוא יכול להופיע גם כזה וגם כזה, גם באופן הזה וגם באופן הזה. שרה ידע לעשות הבחנה, ובזה השפת אמת מלמדת לנו עוד משהו בתוך הפרשה, שגם אם נלך איתו הוא גם דבר מאוד עמוק. הרי יש ויכוח בין שרה לאברהם, אם ישמעאל צריך להיות בפנים או לא, נכון? וירא הדבר מאוד בני אברהם על אודות בנו, והשם אומר לו בנבואה, כל אשר תאמר עליך שרה, שמע בקולה. מה ברור? זה פשוטו של מקרא, ברור ששרה הבחינה, ואברהם לא רצה להבחין. נכון? ומה אפשר ללמוד מזה? שאם נלך עם דרשה... מה? שאלה. שאלה, לפעמים זה, אין הבדל כל כך גדול. הרבה פעמים אני חושב ש... כן? זאת אומרת, שאתה לא רוצה, אתה גם לא רואה. לא רוצה באופן עמוק, כאילו זה, כאילו, כן? אני חושב על על עמדה של הורה, על עמדה של מחנך, תחשוב, כן? זאת אומרת, אתה לא רוצה, כי אתה לא רוצה לראות,
לזהות את השורש השלילי. אתה לא רוצה. זאת אומרת, אני אומר, אתה מסתכל על התלמיד שלך, על הילד שלך, או על אדם אחר, סדר וכו'. אתה, זה עכשיו אני. בסדר, אני אומר, אני... כן, אבל לחשוב באותו אופן, ואתה רואה משהו שיכול להיות טוב. הוא אומר, אני רוצה לראות את זה טוב, אני לא רוצה לראות מאיפה זה בא. עכשיו, אברהם אבינו, זה המבט שלו תמיד, הוא יסתכל על אנשים בעין טובה. זה מבט של אהבה, זה מבט של חסד, נכון? להסתכל על הצד הטוב שבהם. הוא אמר, הנה, הוא צוחק והוא צוחק, אז ביחד, נכון, אולי יש, בסדר, נמשוך את זה. ושרה אומרת, לא, זה צחוק של קדושה וזה צחוק של טומאה. לשמחה, מה זו עושה? מאיפה באה השמחה הזאת? מה היא מבטאת? מה הצחוק הזה מבטא? זה תחשוב, תכף נברר את זה עוד יותר. ולכן שרה מבדילה ומבחינה, ואברהם אבינו לא מוכן להבדיל. ולכן הוא אומר, אני רוצה שגם ישמעאל יהיה בפנים. כן, הרי זה לא שאברהם אבינו בשלב הזה חושב שישמעאל יירש במקום יצחק. ברור שלא, נכון, הרי השם אמר לו שכי ביצחק יקרא לך זרה. אבל מה הוא חושב? יש אפשרות נוספת, נו. גם וגם. יצחק יוביל, וישמעאל יהיה בתוך המשפחה, נכון? והצחוק של ישמעאל יצטרף לצחוק של יצחק. נכון, הכוחות של ישמעאל יצטרפו לכוחות של יצחק. זה סיפור שיחזור בדור הבא אותו דבר, כן, אחר כך. גם אצל יצחק ורבקה, זה אותו סיפור. כן, כשיצחק מברך את עשיו, הוא לא אומר עשיו כן, יעקב לא. ברור שלא. כן, למה שיעשה דבר כזה? מה פתאום? יש לו משהו נגד יעקב? הוא אומר, עשיו יוביל. יעקב יהיה שני, אבל כשרבקה בוחרת את יעקב, היא אומרת, יעקב כן, עשיו לא. אתם יודעים גם למה. למה? נו, יש לך שתיים, שלוש, אתה מקבל ארטיק, נו. לא היית למרוכז, ראיתי, וזה עוד פעם נזה. כן. לא, אני שואל, רגע, בנקודה של בדור הבא. למה? אני אומר, גם יצחק וגם אברהם, אומרים, שני הבנים יהיו בפנים. הצחוק שלו והצחוק שלו. וגם יצחק אומר, גם עשיו וגם יעקב, עשיו בכור, ויעקב אחר כך, נכון? אבל רבקה וגם שרה, שתי האמהות, אומרות תמיד לא. רק אחד, נכון? השני לא. נכון, רבקה אומרת, יעקב כן, עשיו לא. ושרה אומרת, יצחק כן וישמעאל לא. ולמה, בוא נגיד, למה רבקה אומרת, למה רבקה חותכת? למה היא מפעילה דין כזה, גבול כזה? נו, זה פשוט, לא שאלה מסובכת. מה ההבדל בין רבקה לבין יצחק בסיפור? זה יפה, זה יפה. זאת אומרת, יכול להיות זה קשור לעיוורון של יצחק. יכול להיות, כן? אה? מלאה, לא יודע. אבל אומר, עוד יותר פשוט, נו. השם אומר לה, נכון, לא צריך להסתבך, השם אומר לה, שני גויים, שני לאומים, איך ייפרד, הוא לא מי לא מי אמץ, הוא אומר לה, נכון, הוא לא אומר את זה ליצחק. נכון, הוא אומר לה, היא יודעת שזה לא יכול, זה לא ילך ביחד, לא יצא מכאן לאום אחד, אם זה לאום אחד, ימשיכו ביחד, מה קורה אחר כך, נכון, מה קורה היום? מה, אומרים זה כן וזה לא, זה תפקיד כבכיר, זה תפקיד משני, שר האוצר, שר הביטחון. כן, זה הולך בפנים, לא צריך להוציא אותם החוצה, אבל רבקה מבינה שלו וגם שרה מבינה שלו. עכשיו, ההבנה שלו היא הבדלה, היא הבנה של הבדלה. כבר לבחון מה השורש, מה קורה שם באמת, נכון? ודווקא לפעמים הצדיק, האוהב וכולי, אני לא רוצה להסתכל, פשוט הבדלות, כאילו זה מכאן וזה מכאן. זה, הכל ייכנס פנימה, הכל בסוף יצטרף לקדושה, אבל שרה צודקת לפי הפסוקים. גם אברהם צודק, אבל הוא צודק באופן שלא יכול להתקיים בתוך המציאות. כן, זה צדק שבשלב הזה עוד לא מתאים. אי אפשר שהיסוד המקולקל הזה כרגע יבנה את בית ישראל. גם אחר כך יהיו בעיות, אבל כשזה כבר נבנה, זה קורה בתוך הבית. כשהבית כבר קיים, זה בפנים. אבל כשהוא הולך ונבנה, זה עוד לא. כן, בשלבי הבנייה, מידת ההבדלה, הגבורה של שרה, של רבקה גוברת. לכן אמרה לו יירש עם בני עם יצחק, שידעו שיורש אליהם מוכן להיות מלא שמחה, שעל שם זה קרא שמו יצחק. טוב. זה היסוד, כן? ש... כן, אז שם זו שאלה גדולה, מה יעקב אבינו התכוון? כלומר, האם הוא התכוון לבחור ביוסף ולהרחיק את כולם? כן, או לפקור בני רחל ולהרחיק את כולם, או לא. זו שאלה גדולה, אבל בואו ניכנס אליה עכשיו. ניכנס אליה עכשיו, לא נצא ממנה. היא שאלה גדולה, היא שאלה גדולה. ברור שזה מה שהשבטים חשבו.
כמוך. כן, זה ברור שזה מה שחשבו. אם זה מה שיעקב חשב, זה לא בטוח. בסדר? זו שאלה גדולה. בסדר? אבל נחזור לפנימה. קודם כל, אני רוצה להזכיר, שמרתי את הקלף הזה עד עכשיו, אני רוצה להזכיר שיש עוד מצחק שנמצא אצל יצחק. זוכרים? כן. והשקף אבימלך בעד החלון ויער, והנה יצחק מצחק את רבקה אשתו. נכון? יש מצחק. עכשיו, הפועל מצחק הוא לא פועל מצוי, כאילו, פועל נדיר, כן? נמצא, אמרתי, בחטא העגל עוד בתורה, זהו, בהמשך, לא שנמצא הרבה פעמים. והנה יצחק, שהוריו נתבשרו דרך הצחוק, ושבלידתו נעשה צחוק גדול, ושהוא נקרא על שם הצחוק, כתוב עליו שהוא מצחק. וזו הפעם היחידה שהפועל מצחק בבניין פיאל, אם אתם יודעים מה זה, אם לא הורידו לכם את זה במיקוד, יכול להיות, אני לא יודע. כן, כן, מצחק, לא צוחק וכולי, מצחק, כן, הצורה הזאת, כן? הפעם היחידה שיש הפועל מצחק, כי אצל ישמעאל כתוב מצחק, וזה חטא. ואצל בעם ישראל בחטא הרגל כתוב לצחק, וזה חטא, וכן הלאה, מקומות אחרים שהזכרנו. ואצל יצחק זה הפעם היחידה שהשורש מצחק, כתוב בהקשר של יחסי אישות, אבל חיובי. איש עם אשתו, הוא רואה, כן, אבמלך רואה את החלון, איש עם אשתו זה חיובי. והייתי אומר יותר מזה, שזה, כשחושבים על זה, זה בכלל דבר מרחיק לכת, מדהים כמעט. יש הרבה פעמים שהם מתוארים יחסי אישות בין איש לאשתו במקרא ובתורה, אבל תמיד בהקשר של הולדה. ויבוא אליה, כן? וישכב אותה, כן? וכן הלאה, לשונות נפוצים בתורה. הפעם היחידה שמתואר לא בהקשר של הולדה, ואכן השימוש שפועל מצחק, כלומר, איש ואשתו, שמחים זה עם זה, זה אצל יצחק ורבקה. נכון? זה פעם היחידה, כן? זה דבר... עכשיו, גם זה הפעם היחידה בכלל שמתואר דבר כזה, זאת אומרת, הופעה כזאת, כן? או הנהגה כזאת, כן? שהיא באופן חיובי, לא שלילי, הן בקשר של יחסי איש ואישה, וגם זה הפעם היחידה שהפועל הזה מקבל משמעות חיובית. מה שעוד יותר מחדד את מה שהשפת אומר, אני אומר, ודורש אותנו, דורש מאיתנו להסתכל עוד יותר פנימה, כי זה חייב להיות שזה לא מקרי שדווקא אצל יצחק זה כתוב, האיש הצוחק, האיש שנקרא על שם הצחוק. נכון? זה נראה ברור שזה, אצלו זה מופיע. האיש שנקרא על שם הצחוק, האב שנקרא על שם הצחוק, האיש שהצליח לצחוק את החיים בקדושה, לא להפוך את הצחוק לביטול הרצינות, כן, לחוסר אחריות, לזלזול, כן, וכולי, לא, אלא הצחוק, שמחת החיים, הצחוק, הופיע אצלו בקדושה, כן? האיש הזה יכול גם לצחק עם אשתו, כלומר, שהתורה תתאר, אני לא אומר שאנשים אחרים לא, אבל שהתורה תתאר את זה, ותאר את זה לא בהקשר של תכלית, כאילו פונקציונלית, כן? נולד מישהו וכולי, כן? יחסים מרוממים של שמחה ואהבה בין איש לאשתו, וזה חיובי. עכשיו, כשמשווים את זה לישמעאל, רואים את כל הניגוד. כי אצל ישמעאל כתוב, בתרס שרה את בן הגר המצרית, אשר ילדה לאברהם, מצחק עם מי? נכון? זה, רק זה לבד מבחין בין הטוב לבין הרע. כי אם יצחק מצחק את רבקה אשתו, בין איש לאישה, שמחת החיים, גם שמחת הגוף, היא דבר חיובי. אצל ישמעאל הוא מצחק עם מי, זה לא משנה. נכון? כלומר, הוא נותן דרור לתאבותיו. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, גם יכול להיות תאווה, ישחקו הנערים לפנינו, זה תאוות הכוח, נכון? זה, כן? האלימות, כן? גם אחד הכוחות, כן? הכוחות החזקים ביותר שמגיע לידי ביטוי. וכמובן, יצר המין, לפני כן, אז זה או זה, נכון? זאת אומרת, אפשר לראות את כל הניגוד, כאילו, בין זה לבין, דרך הפועל מצחק עצמו. וזה חייב להיות קשור ליצחק. עוד רגע, זה אני רוצה, כאילו, עכשיו ניקח את זה עכשיו עוד טיפה פנימה, כן? כדי לבטא את מה שנאמר כאן. שפת אמת, בעקבות החידושי ערים, אבל הוא מעמיק את זה עוד, מבין שהצחוק, שמו של יצחק על שם הצחוק, וכתנועת חיים, תנועת חיים שהיא לא מדברים רק עליו עכשיו, בואו נדבר עלינו, כלומר, אנחנו בני אברהם, בני יצחק ובני יעקב. וכיוון שאברהם מביא לעולם את היראה והאהבה, יצחק מביא לעולם את הגבורה ואת הדין, אבל הוא מביא גם את הצחוק. ואם אחד מאבותינו נקרא על שם הצחוק, הסימן שזה צריך להיות אחד השורשים שלנו. זאת אומרת, יהודי שקשור באברהם, יצחק ויעקב, צריך
ללכת בעולם צוחק, שמח. אבל הצחוק של יצחק, לא הצחוק של ישמעאל, נכון? להבדיל בין צחוק לצחוק, אבל זה צריכה להיות מידה מהותית של איך לחיות החיים, כן? הופעת החיים בעולם צריכה להיות בשמחה, בצחוק. אני אומר את שתי המילים כל הזמן, שיש ביניהם קשר, כן? זאת אומרת, צחוק, שחוק, כן? אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה, נכון? אז שם זה קרוב לשמחה, נכון? אשר קראת... נו? עכשיו, בסדר, אברהם הוא שבועתו, בדברי הימים כתוב, לישחק. כן? אז יש הבדל בין זה לבין זה. אז יש שחוק של שמחה, יש שחוק של משחק, ישחקו, נכון? זה אותו שורש. ויש שחוק של צחוק, לצחוק. הם קשורים אחד בשני, הם לא זהים אחד לשני, אבל הם ודאי קשורים אחד לשני. כששרה אומרת, צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי, מתכוונת גם, שמחה גדולה עשה לי השם. נכון? עשה לי שמחה גדולה כשנולד יצחק. הבחירה בפועל צחוק דווקא היא כנראה על רקע הבשורה של הצחוק, כן? וקראת שמו יצחק, אז היא משתמשת בזה, כנראה שגם על רקע זה, אבל גם כי היא רוצה להגיד שזה שמחה מסוג צחוק. בואו ננסה לבאר את זה, זה יעזור לנו. כשהיא אומרת, צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי, כן? כשהיא אומרת את זה, חוץ מזה שאומרת, שמחה גדולה עשה לי השם, אז ימלא שחוק פינו שאינו רינה. מה מבטא הצחוק שם? שוב, בקשר לבשורה של הצחוק וכו', מה בעצם, איזה סוג של שמחה הזאת? שמחה נובעת מכל מיני דברים. השמחה כאן נובעת חוץ מעצם הלידה, שזה ברור, אבל מה עוד יש פה? איזה רגש, כאילו, כן, שלכן אפשר לומר שהיא בוחרת דווקא בצחוק, כל השומע יצחק לי. הפתעה, נכון? הפתעה, פליאה, נכון? היפלא מהשם דבר, נכון? זה על הרקע הזה, נכון? זאת אומרת, יש שמחה שבאה מתוך החיים, כן? שכאן זה שמחה שהיא גם הפתעה, הלא יכול להיות. איך זה אפשרי? כל השומע יתפלא. כל השומע יפער פיו, נכון? זאת אומרת, השמחה באה גם מזה שגילינו שיש משהו מעבר למציאות, נכון? שהמציאות לא אוחזת אותנו, שעברנו, שדילגנו עליה, נכון? כמובן, גם מהלידה עצמה, אבל זה שמחה פשוטה, כן? אז אם עלה שחוק פינו לשוננו רינה, אז יומו בגויים יגדיל השם לעשות עם אלה. זאת אומרת, זה לא רק שמחה. איך זה יכול להיות שהדבר הזה קרה, נכון? שהפלא הזה התרחש, היינו כחולמים, נכון? אז הצחוק הוא שמחה שמופיעה גם בהקשר של פליאה, של הפתעה, של השתאות, כן? שלא יכול להיות, של התגברות על הסדר הטבעי. נכון? זה קשור גם בזה, שכמובן זה קשור בצחוק של אברהם ושרה באופן ישיר. נכון? כששרה אומרת, לא צחקתי, אבל לפני כן כתוב, ליצחק שרה בקרבה למור, כי היא פלא, איך זה יכול להיות? נכון? זה פלא, כן? זאת אומרת, יש גבולות למציאות, כן? יש זה, זה לא יכול יותר מזה. נכון, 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 אבל בגלל זה השם צריך להיות קשור דווקא בזה, נכון? בהיפוך של המשמעות שלו. הוא יקרא על שם הצחוק, כי זה חלק ממנו. עכשיו, היכולת של יצחק, זה שיצחק נולד מעבר לטבע, מעבר לחיים, זה דבר שיופיע גם במציאות שלו, גם בחיים שלו, כמידה, כהופעה. זה קשור למה שאמרנו קודם. מה אומר השפת אמת? שיצחק הגיע לנקודה כזאת, הוא תאר את זה דרך העקדה. אני אחזור לזה, אבל אני רוצה לתאר את זה לא רק דרך העקדה, אלא גם דרך החיים שלנו. שכשיצחק ויתר על החיים, אז הוא הפך להיות גדול מהחיים, מעבר לחיים. זה לא הפך אותו לאדם שלא חי. הוא המשיך לחיות, ממש. חיים מאוד חזקים, להפך. יצחק, התיאור של החיים שלו, של המציאות שלו, הוא הכי הכי גשמי מכל האבות. היהודי הזה יודע ליהנות מהחיים. נכון? אמרתי כבר, מצחק את רבקה אשתו, נכון? לא מצאנו אצל אף אחד, לא רק אצל האבות, אף אחד. ממש, אם אני טועה, אבל אני בדקתי את זה כמה פעמים, אז נראה לי שאני לא טועה. זה לא כתוב אצל אף אחד. אבל גם בהקשרים אחרים, איך הוא מברך את יעקב אבינו? אומר, תביא לי בשר טוב, תביא לי יין טוב. כן? כן, ויבל לו ויוכל, כן, ויתן לו ויוכל, ויבן לו יין ויש, תביח את ריח בגדיו, כן? זאת אומרת, הוא אומר, אני לא מברך ככה סתם, אין סעודה טובה, נשתה משהו טוב, כן, הגוף יתמלא, אז תהיה שמחה וכו', אז אני מברך. כן, זה יצחק. זה הוא גם היה בין האבות היחיד שמוצא מקום בגזרה יצחק בארץ עם 100 שערים, כן? זאת אומרת, יש משהו דווקא אצל יצחק שהוא חיבור לעולם, חיבור לגשמיות, כן, הוא מאוד בולט, כן? בכל המובנים שהזכרנו. אז איך האיש הזה, כאילו, איך זה מתקשר? אז השפת אמת אומר, האיש שהצליח להשתחרר מהחיים,
כלומר, מפחד המוות, מהתלות בחיים, יכול לחיות את החיים בשמחה עד הסוף, בלי לפחד מהם. למה קשה לנו עם הגשמיות? כי אנחנו פחדים ממנה. מה זה יעשה לי, כן? לאן זה ייקח אותי, כן? מה זה יגרום לי, כן? איך זה יחלה אותי, כן? אנחנו זהירים, גם במובן של בריאות, כאילו, לא להזיק לבריאות, גם במובן של עבודת אלוקים, של מוסר, כן? אני אלך אחרי התאוות. אבל יצחק, הוא מעבר לזה. הוא כבר ויתר על החיים. כן? הוא חיבר את עצמו להשם, לרצון השם וכולי לגמרי, הוא עלה מעבר לזה. לכן, כשהוא חוזר לחיים, הוא יכול לחזור לחיים בלי לפחד מהם, בלי להיות תלוי בהם. אמרנו, זה הפחד המשתק, זה הפחד שלא מאפשר לירא לצחוק. כן? לכן, מה שאמרתי קודם, שיראת שמיים הרבה פעמים היא לא רק יראת שמיים. יראת שמיים הרבה פעמים היא קשורה בפחדים קמאים שיש לאדם מהמציאות, מהחברה, מעצמו, מה שיקרה לו וכו', וזה מקבל לבוש של יראת שמיים, כי זה עושה מזה אידיאליזציה, כן, זה וכו'. אבל ירא שמיים אמיתי, ירא שמיים באמת, לא צריך לפחד מהעולם, רק מהשם. הפחד היחיד שלו. השם ברא את העולם, ברא אותו עולם טוב, העולם הוא טוב. הוא פוחד רק מהשם, הוא לא פוחד משום דבר אחר. זאת אומרת, אם הוא משוחרר, אם הוא לא תלוי בחיים, שיקרה לי וכו', הוא פוחד רק מהשם, אז הוא יכול לחיות את החיים נקי, פשוט. החיים, כלומר, פחד החיים, אימת המוות, הופכת בעיניו לצחוק, לא מפחיד אותי. איזה אדם יכול, תחשבו על זה, זה דבר פלא, זאת אומרת, פרשה הבאה, אבל נחשב את זה רגע, איזה אדם יכול, כל החיים שלו להכים עשיו, נכון? בחר בו, השקיע בו, חינך אותו, הפך אותו ליורש, ברך אותו, ורגע אחר כך, כשעשיו מגיע, אז הוא אומר, מי זה איפה הוא הבא, כן, וכו', שבא מהשדה, ותוך כדי דיבור אומר, גם ברוך יהיה. שכוח, אז שיהיה הוא, לא אתה. כל החיים הוא חי עם, איך אפשר, איך אתה מחוס דבר כזה? כאילו, לאשר את מה שהוא עשה. זאת אומרת, זה גם השחרור מהפחד בחיים, שאני מנהל את החיים, מה התוצאות וכו', והיכולת לקבל ברגע אחד, אם זה מה שהיה צריך להיות, זה מה שהיה צריך להיות, כן? זאת אומרת, אם זה מה שקרה, השם מברר, אז זה ברכת השם, ככה צריך להיות. ולהאמין בזה לגמרי, כאילו, בלי, זה דבר עצום. רובנו לא יכולים לעשות את זה. אנחנו תלויים בחיים, תלויים בהחלטות שלנו, תלויים בגשמיות, מפחדים ממנה, מפחדים מהתוצאות שלה וכו'. ויצחק משוחרר מזה. החיים הם בעיניו לצחוק במובן זה שהוא לא תלוי בהם, שיש לו חירות ביחס לחיים, יש לו חופש ביחס לחיים, ואחרי הוא יכול לחיות אותם. הוא יכול לצחק עם רבקה אשתו, וזה לא תאווה, זה לא מה ש... פשוט אפשר לתאר את זה. כן, זה לא מופיע כדבר שלילי. הוא יכול לאכול ולשתות ולשמוח, כן? כן, אצל אברהם אבינו, אני לא אומר את זה בשלילה, אני אומר את זה כדי לאפיין את זה. גם אצל אברהם אבינו יש אכילה ושתייה. מתי? כשהוא בתוך מצווה. נכון? הוא הכנסת אורחים. נכון? זה בתוך הפרויקט, כן? זה עבודה, זה עבודה מאוד חשובה. יצחק רוצה לאכול ולשתות, כי הוא רוצה להרגיש טוב כשהוא מברך את הבן שלו. זה לא בתוך פרויקט, כן? הוא מתואר, והאכילה מתוארת. וישת, כן? והפסוקים מתארים, כן? את ההתרוממות הרוח שלו. כן? מתוך זה הוא מברך, ככה הוא חי. כן, זה משהו מאוד מאוד יסודי. עכשיו, שפת אמת אומר, התחושה הזאת של חירות, של שחרור, היא עמוקה מאוד, ואפשר להגיע אליה משתי דלתות, משני כיוונים. מהדלת של הקדושה, זה הדלת של יצחק. השתחררתי מאימת המוות. אני קשור רק לקדוש ברוך הוא, מה שהוא רוצה. שאני אחיה, רוצה שאני אמות. הוא רוצה שאני אעשה את רצונו, אני עושה את רצונו, הוא רוצה שאני אברך את זה, הוא רוצה שאני אברך את זה. הוא קיבל לגמרי את זה המצפן שלו, זה הנקודה הרוחנית שלו. ולכן הוא משוחרר מהעולם. אבל אותה נקודה עצמה יכולה להיכנס גם מהדלת האחרת, מהדלת ההפוכה, מהכיוון השני. זה הסתרה האחרה שלה. כן, אומר על ישמעאל. מה... כן, וזה מה שישמעאל תפס, שהצחוק מידה מאוד משמעותית. ישמעאל אומר, גם אני משתחרר, אני לא מפחד מהעולם. כן? מהכיוון ההפוך. אז איך הוא חי? מה זה העבודה זרה, גילויות ושפיכות דמים? אם ניתן איזה מילה מהשפה שלנו, כאילו הוא מתפרק. מתפרק, הוא עושה הכל. קוראים לזה היום, הוא טורף את העולם. כן? ישמעאל. מה הוא מביע בזה? אני לא מפחד ממנו. נכון? כאילו זה אותו דבר. בשפה של היום, הלועזית אני מתכוון, קוראים לזה ניהיליזם. כן? כאילו התפרקות מערכים, אני לא מפחד. אין סופר אגו בשפה של פרויד, כן? שום דבר לא מנהל לו, אני לא פחד מערכים, לפחד ניחה עד הסוף, כן? חי לגמרי. מתמסר לחיים, כן? ככה ישמעאל חי. כן, זה הצד השני. וזה המצחק של גילוי עריות.
כן? זה התפרקות מרחים. כל תאווה יכולה לבוא לידי ביטוי, כל רגש יכול לבוא לידי ביטוי, הכל. זה גם על פני החירות גדולה, כן? ככה היא נראית. ולכן אפשר להתבלבל, כי יש בזה עוצמות חיים אדירות, כן? אני אתאר את זה כך גם כדי שנבין שזה מופיע גם בתוך העולם שלנו. זאת אומרת, באמת יכול חירות אדירה, כן? ויש בזה משהו, כן? משהו במובן של ההופעה החיצונית, של הפירוק, יש בזה משהו. ולמה זה צחוק? כי איך אתה יכול לחיות ככה? לא אכפת לי מה יקרה, לא אכפת לי התוצאות, לא אכפת לי אפילו הבריאות שלי, כן? לא אכפת לי אם אני בונה משהו, הורס משהו, שום דבר לא מעניין, כן? זה חירות אדירה, כן? זאת אומרת, יצחק, הוא מצחק עם רבקה, הוא חי את אחים, אבל בתוך ברית, כן? בתוך יחסי אישות, בתוך התחייבות, זה לא מופיע, כן? זה מופיע ב... זה בונה משהו. אצל ישמעאל זה פירוק. הוא יהיה פרא אדם, כן? ידו בכל ויד כל בו, נכון? הביטויים הללו. אז זה כוח אדיר, אבל מה הכוח הזה מביא לעולם? כן, הכוח המפרק הזה. אז ישמעאל חי את התנועה הזאת בתוך החיים, והחירות שלו מופיעה כצחוק שהוא להתייחס בציניות לכל דבר. כן, הצחוק של ישמעאל זה לעשות מכל דבר צחוק, אין שום דבר רציני. עכשיו, זה מרחק קטן, חוט השערה ממש, אבל גם אין סופי מצד שני, בין שום דבר לא מפחיד אותי, לבין שום דבר לא רציני. כן, מבינים? כאילו זה ממש, זה הרבה בקלות, כאילו, כן? שום דבר לא מפחיד אותי, זה אומר, לא שום דבר לא חשוב, הכל חשוב. אבל לא תלוי בזה. אני חי עם השם, אני חי עם האמת שלי. יהיה מה שיהיה, אני חי את העולם. אני מבין שהעולם הוא טוב, אני חי בתוכו, אני לא מפחד מזה. אבל הכל רציני, להפך. הכל, כן? הכל משמעותי. בלי להיות תלוי בזה ש... לא הולך אבל לך לגמור. נעשה כיוון אחד, יכול להיות שהשם הוליך אותי בכיוון אחר. כן, זה תנועה אחת. והתנועה השנייה, שהכל צחוק. שום דבר לא רציני. לכן אין לי אחריות על כלום, כדי שאני אגיע לחירות. זה ישמעאל. כן, זה הנקודה הישמעאלית. וזה באמת לפעמים, לפעמים באמת שתי תנועות שקשה מאוד להבחין ביניהן. גם בתוך העולם שלנו. והתנועה של החירות הניהיליסטית, החירות מערכים, התנועה של ישמעאל, עבודה זה רגילות שפיכות דמים, כן, שהיא מתוארת, המצחק כשהוא סגור בתוך עצמו. עוד פעם, אני רוצה שתשימו לב להבדל הלשוני, זה כל כך חשוב. התרס שרד בנגר המצרית, אשר ילדה לאברהם מצחק. אמי, אמה, כן, למה זה קשור? מצחק. זה ההופעה בעולם, כן? זאת אומרת, העולם הופך להיות איזה פרויקט של תאווה, של עונג, של הנאה. כן, זהו. כן, שום דבר לא מנהל אותי מלמעלה. חירות? לא מפחד מהעולם, אני רוצה ליהנות מהעולם. להיות שמח בלי גבול, כן? זו אותה נקודה. איך על די התפרקות מערכים? ששום דבר לא רציני. ויצחק מצחק את רבקה אשתו. יצחק מבין שהוא לא תלוי בעולם, שיש מעבר לעולם. שלא צריך לפחד מהעולם. גם אם הוא יעשה טעות, אם השם רוצה, הוא יציל אותו מהטעות. עצם זה שהוא נולד, מוכיח לו שהוא לא צריך לפחד מהעולם. שהגבולות של החוקים של העולם הם לא הגבולות. אבל זה מאפשר לו לחיות באמת. לחיות את האמת, לחיות את הקשר אל השם, כמה שמוביל אותו בתוככי המציאות. כן? זאת אומרת, זה המקום הגבוה של יראת שמיים. ולכן יראת שמיים אצל יצחק היא לא עצבנות, היא לא מרירות, היא לא חרדתיות, היא לא אובססיביות. כן? מה שיכול להופיע אצל אדם ירא שמיים, כשהיראת שמיים היא הלבשה של היראה בעולם, הפחד מהעולם. כן? וזאת התנועה שאנחנו מתבקשים ללמוד, ככה להקשיב, שבאה מתוך העולם של יצחק. מורי חמי היה אומר, אפילו הוא היה שר שיר על זה, שככה היה לו, השחוק והפחד לא הולכים ביחד. היה לו כזה פתגם כזה, הוא היה שר את זה, עם המנגינה של כל העולם כולו גשר צר מאוד. ככה ישר היה. השחוק והפחד לא הולכים ביחד, לא הולכים ביחד, לא הולכים ביחד. כן? זאת הוא אמר שמי שמפחד, לא מצליח לצחוק. כן? מפחד מעצמו, מפחד מהגידו, מפחד מהעולם, מפחד מהצלחה, מפחד מהגישון, לא מצליח לצחוק. צחוק הוא שחרור, צחוק הוא היכולת לחיות את העולם מתוך חירות. השפת אמת מלמד אותנו, וזה גם מה שהוא רצה לומר, שבאופן עמוק מאוד,
אפשר להגיע לנקודה שבה אדם חי ביראת שמיים עמוקה, כלומר בפחד עמוק מהשם, פחד יצחק. הקדוש ברוך הוא בשביל יצחק הוא פחד, אבל זה הפחד היחיד. במונחים קיומיים זה אומר, אני מפחד רק מהאמת. אני מפחד רק, כאילו הדבר אחד שמפחיד אותי, שאני לא אקשור אל השם. שאני לא אגלה בעולם את הרצון של השם, כן? לא זוכר אם יצא לי השנה לדבר על זה, אבל הרבה פעמים, סביב ראש שנה, אני מדבר על המילים. ככה זה מילים שמעדדות, ובכן תן פחדך השם אלוקינו על כל מעשיך, אמתך על כל מה שבראת, ויראוך כל המעשים וכו'. ואני, הרבה פעמים, ככה חשבתי על זה שנים, אנחנו מתפללים אל השם שהעולם כולו יהיה מלא פחד, כן? תן פחדך ואמתך ויראוך, כאילו, למה אי אפשר להגיד תן אהבתך, תן, כן? אהבה היא דבר יקר מאוד מאוד, וכמו שלמדנו בשבוע שעבר, בבחינות מסוימות היא גבוהה יותר מאהבה. אבל הפחד מהשם, או יראת אלוקים אמיתית, טהורה, נקייה, כן, וכולי, מאפשר לאדם חירות מהעולם, ולכן גם לחיות את העולם. אנחנו לא מצליחים לחיות את החיים בעומקם, בגלל שאנחנו פחדים מהם. פחדים התוצאות שלהם, תוצאות של המעשים שלנו, כן? ופחד הוא משתק, פחד הוא לא מאפשר. ויראת שמיים אמיתית מנקה את האדם מפחדים אחרים. כן? רק השם. זה הפחד, כן? זה המקום שיצחק הגיע אליו. לא צריך עקדה, לא צריך להגיע וישלח את המאכל, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו, כאילו להרגיש מאכלת על הצבא, להגיד ויתרתי על החיים כדי להגיע למקום הזה, לא צריך. כן? ללמוד, צריך לעבוד. כן? אבל אפילו בהתכוונות פשוטה, כן? מה הכוונה של המילים? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. בכל מאודיך. מה זה בכל נפשך? קדימה. פירוש המילים, חז"ל. אפילו נוטל את נפשך, נכון? רבי אליעזר, רבי עקיבא. נכון? בגמרא בסנהדרין, עין ד', ברכות. סמך ב', אפילו נוטל את נפשך. נכון? ככה חז"ל מפרשים. וזאת כוונת המילים. למה חז"ל פרשו כך? אפילו נוטל את נפשך, כי הם הבינו שבמקום שבו אני יכול לאהוב את השם עד כלות הנפש, אני יכול אחר כך להמשיך לקיים את מצוותיו ולחיות את החיים, ללכת בדרך, לשכב לישון, לקום וכולי, עם חירות. שהנקודה הזאת בנפש היא נקודה משחררת, זה לא שאדם צריך לשאוף למות חס וחלילה. אבל היכולת לקבל את הנקודה הזאת, כאילו להפנים אותה, היא גם היכולת לחיות את החיים בלי פחד, בחירות, בשמחה, כן? להאמין בלתי אפשרי, כן? לא להיות תלוי בחוקים של החיים, לא להיות תלוי בעצמי, לא תלוי במה שקורה, אלא רק בהשם יתברך ונקודת האמת שלי. זאת התורה הראשונה של השפת אמת. עכשיו, שאלות, שאלה. כן, אבל זה לא רלוונטי. זאת אומרת, אתה צודק, ובכל זאת זה לא רלוונטי. נכון, זאת אומרת, התורה הייתה יכולה לספר את הסיפור הזה בכל מיני אופנים, או אפילו לדלג עליו. נודע, ויוודע לאבימלך, כי אשתו היא ולא אחותו. כן, אפשר לדלג על זה, נכון? בשביל מה אנחנו צריכים את התמונה הזאת, מה היא מקדמת בעולם? כן, זה מה שאני אומר. עכשיו, נכון, מבחינתו של אבימלך, זה לא שהוא חושב שהיא אחותו. ברגע שהוא רואה את זה, הוא יודע שהיא לא אחותו, נכון? זה נכון, מבין, נכון? אבל זה התורה, כאילו דרך העיניים של אבימלך, כאילו פותחת צוהר למשהו שהיא בדרך כלל לא פותחת צוהר, זה מה שאני רואה, שאתה מבין? כאילו זה, שוב, זה מיותר, לא צריך את זה, זה לא, גם הביטוי הוא מאוד מאוד, מאוד נדיר, כמו שאמרתי, חד פעמי, כן? ובגלל זה אני חושב שאני קורא את זה על רקע השם של יצחק, על רקע ישמעאל מצחק וכולי, אז כאילו כל התמונה, אני חושב, הולכת באותו מקום. תשימו לב גם גם התיאור של אהבת יצחק את רבקה. איך שויביא יצחק אהל לשרה אמו. ויקחיה לו לאישה. ויאהביה. וינחם יצחק אחרי אמו. ככה כתוב. זה גם, אני חושב, דבר משמעותי.
אצל רחל, זה בשביל דייטים, מה שאני אומר לכם עכשיו. כן, זה, שזה צריך להתחיל, חבר'ה, אתם שיעור א' כבר, אסור לחכות. איפה היינו? כן, דייטים. אז אצל יעקב כתוב, רחל הייתה יפת תואר ויפת מראה, והיה ויעקב את רחל, ואומר, כן, אבותך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה. נכון? זאת אומרת, אצל יעקב כתוב שהוא אוהב אותה ממבט ראשון, כן, ואז כל מה שקורה, נכון? אצל יצחק לא כתוב שאוהב אותה ממבט ראשון את רבקה. נכון? כתוב, ויביאה יצחק אוהל השרה אמו, ויקחה לו לאישה ויעבר, ואז וינחם יצחק אחרי אמו. כלומר, שהאהבה הופיעה אחרי שהם למדו אחד את השני, חיו אחד עם השני, כן, וכו'. שם הופיעה אהבה. וזה לימוד גדול. כן, העולם שלנו, העולם הערבי, כאילו מלמד אותנו שבהתחלה צריך להתאהב, כן, ואחר כך מקבלים החלטות. נכון? זה, ככה זה הולך. כמו שאנחנו קוראים לזה בעברית, to fall in love, ליפול אל תוך אהבה, כאילו, כן, אהבה זה כדבר שנופלים אליו. כן, ככה העולם מלמד אותנו. יש אפשרות כזאת, לפעמים זה אכן קורה. כן, כמו שכתוב אצל יעקב, אבל המקריות הזאת יכולה גם לסבך את האדם, כמו שבאמת קורה ליעקב אחר כך, זה יכול להסתבך, כן? כשהם מתאהבים, רק מתאהבים, כן? ולא קורה אחר כך משהו, זה יכול להסתבך. זה קורה הרבה מאוד בחיים מסביבנו. אבל יש גם אפשרות אחרת. רבקה היא מתאימה, היא האישה הנכונה מבחינת מידותיה, היא אצילית, כן? היא מילת ענווה. אין שם התאהבות בהתחלה, כן? זה לא המערכת הרגשית הזאת של ההתאהבות. כריתת הברית, החיים המשותפים, הידידות, השיח וכולי, מולידה אהבה עמוקה, כן? שבנויה בתוך החיים, כן? ושאחר כך הופכת להיות אצל יצחק ורבקה שותפות עמוקה. כשנגיע לפרשה הבאה, אם יש מישהו שעכשיו חושב ברקע, יש לו שאלה על מה שאני אומר, אז נשאל, אז למה רבקה לא מגלה לו מה שהשם אמר? נכון, יש שאלה כזאת, היא בסדר. אבל זה לא בגלל שהם לא אוהבים ומדברים, אפשר להוכיח מכל הפרשה שהיחסים ביניהם הם עמוקים ויסודיים, יחסים של שיתוף וברית עמוקה, כן? יש סיבה למה רבקה לא מגלה. בסדר? אז זה ככה הערה על הצד. עוד שאלה? כן. גם בתוך המידה של יצחק, של החוק במקום טוב וירת השם, גם שם צריך הסתייגות. כאילו, גם כשהחי חיים לא בלי פחד מכלום, שם, כמו שזה נובע מתוך יראת השם, עדיין יש כאילו תוצאות למעשים שלך, עדיין אם אתה תקפוץ בנג'י בחבל, אתה תמות. גם אם אתה מסכן אלוהים, האם גם שם יש הסתייגות? כן, אני חושב שאדם שחי ביראת שמיים עמוקה, הוא לא מגיע לשם, אז לא צריך לחשוב מההתחלה. אני שואל את עצמי תוך כדי שאני חושב, האם אדם שחי ביראת שמיים עמוקה ילך לבנג'י עם חבל? בלי חבל אני בטוח שלא, אבל יכול להיות שגם בנג'י עם חבל לא... אבל מי יודע? יכול להיות ש... השאלה, בסדר, השאלה על כל דבר, מה אתה מבקש? כאילו, מה... כן, יראת שמיים עמוקה מולידה גם בקשות מסוימות מהחיים, מה אני מחפש? מה חשוב לי בחיים, מה לא חשוב לי? כן? לא מתוך הסתייגות, מתוך קבלת החיים, אבל זה ממקד את החיים, כן? גם שנקודת החיים שלו היא מתחילה ממה שהם רוצה ממני, כן? מה, כן, מה משמעות הקשר שלי עם השם, כן? איך אני עובד אותו וכולי, זה ממקד את החיים, בתוך החיים, לא מחוץ לחיים. אבל, כן, שוב, אם אתה גם מפחד מהחיים, אז הופך להיות מתח, כן? החומריות היא בעיה, כי היא מאיימת על הקשר עם השם. אבל אם לא, זה לא צריך לאיים על הגשמיות, לא צריכה לאיים על הקשר עם השם. בסדר? האם יש גבול? בוודאי שיש גבול. קודם כל, מה שהשם רוצה או לא רוצה, כן? לפנים שם. ואחר כך, זאת התחושה העמוקה שלה, או בינת הלב העמוקה של האדם, כן? כאילו לדעת מה שייך ומה לא שייך, מה בפנים ומה בחוץ. אדם שחי ביראת שמיים הוא חי בקשב, אבל לא בפחד. זה לא ש... זה מה שבאתי, חירות עמוקה היא רצינות. כן? אדם יכול להיות מאוד מאוד שמח וגם מאוד מאוד רציני. רצינות שמולידה הקשבה, שמולידה דיוק. אבל לא פחדנות, לא אובססיביות. כן? לא, זה ההבדל, כאילו, כן? הישמעאליות מולידה התפרקות, כאילו, שם, כן? כאילו, פירוק מה... זה,
כן, כאילו לא אכפת לי כלום, כן? כן, יצחק אכפת לו, מאוד אכפת לו, אבל הוא לא מפחד. כן? הוא לא תזזיתי. אולי עוד הערה על זה, הצחוק של יצחק הוא צחוק של שמחה, אבל גם צחוק של הומור טוב, כן? שיכולת לצחוק את העולם, עם העולם, לצחוק על עצמי, כן? לא לקחת את עצמי ברצינות יתר שהיא מולידה פחד או אובססיביות, כן? גם זה משמעותי, אבל הוא אף פעם לא ציניות, כן? שהיא מסתכלת בזלזול על הדברים, מקטינה אותם, כן? הציניות היא כלי הרבה פעמים אצל הרשע, או גם אצלנו, גם אנחנו לא רשעים, יש פה מישהו קצת ציני שלא ייבהל שהוא רשע, אבל בכל אופן של הסיט רעך, של היצר הרע, כדי להקטין דברים, להפוך אותם ללא חשובים. צחוק של ישמעאל צריך לעשות דברים ללא חשובים. ציניות היא כלי חשוב לעשות דברים ללא חשובים. התייחס אליהם לא ברצינות, כן? אבל צחוק מאפשר להתייחס ברצינות, ועדיין לדעת שיש גבול. שאני עושה את הכל, אבל גם הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך התמונה, לא שולט בזה עד הסוף, נכון? אני יכול גם לצחוק על זה, שאני מאמין בכל לב במה שאני עושה, ואני גם יכול לצחוק על זה. כי יש גם מעבר למה שאני מאמין בכל לב. וזה מאפשר לחיות את זה בחירות. מה שעה? לא, רימיתם. גנבתם זמן. יש, אני מאוד מאוד, מאוד מאוד יקרה לי הדרשה הבאה, תף ריש למתת, עבד משכיל. כן, היא דרשה מאוד מאוד יקרה, אבל אין לנו זמן ללמוד אותה, אז אתם מוזמנים ללמוד אותה בעצמכם. היא מאתגרת. היא אומרת משהו שאנחנו לא אוהבים לשמוע, אבל אני מבקש מכם שתלמדו אותה, ואם תרצו לדבר עליה, אז נמצא הזדמנות. בסדר? אבל תלמדו אותה. טוב. כן, אפשר לנצל את הזמן.